יש מלא אנשים כאלה שרוצים סאב ולייק, תנו לי סאב, תנו לי לייק, פרגנו לי. זה, אני בן אדם שלא בא לו, אין לי כוח לזה. אתם רוצים תעשו, לא רוצים אל תעשו, אני לא מכריחה אתכם. באמת. אתם לא חייבים, כי זה לא משהו שאתם חייבים כאילו לעשות, אבל יש כאלה שממש רוצים כאילו מלא עוקבים ומלא לייקים ומלא דברים. אני לא רוצה את הדברים האלה. אז כאילו, באמת, לא אכפת לי, ובאמת לא אכפת לי אם תיתנו לי או לא תיתנו לי, זה לפי דעתכם, מה שאתם חושבים עליי. באמת, זה מה שאתם חושבים. ודבר שני, אני לא בקו, אני פשוט לא רוצה. זהו חברים, אז זהו, אני לא רוצה את הדברים האלה יותר לשוחח לי במוח. לדעתי, זה לא בסדר. שאומרים, תנו לי סאב, תנו לי לייק, אני רוצה לייק, תעזרו לי בבקשה. פחות, אפשר להגיד פעמיים בזה. אפשר בבקשה לייקים, משהו, אבל אי אפשר כאילו להכריח אנשים כאילו בצורה כזו. אז תקשיבו, אם אתם עושים את זה, אז כאילו זה לא יפה, זה לא וואו. פשוט אני לא רוצה כלום, לא רוצה. די, אני רוצה לעלות סרטונים, ואם אתם אוהבים אותם, תנו לייק, אם אתם לא אוהבים אותם, תנו מצידי בוז, לא אכפת לי. אפילו תעשו לי דיסלייק, זה לא אכפת לי, לא מעניין אותי. תעשו מה שבא לכם.